ערב טוב לכולכם. אני שמח לבשר שלפני דקות אחדות אישרה מליאת הכנסת בקריאה שנייה ושלישית את החוק לעידוד תעשיות עתירות ידע, שורה ארוכה של תמריצים והטבות לתעשיית ההייטק הישראלית. כידוע לכם, התעשייה הזאת נמצאת בהאטה עמוקה ממחצית 2022, ואני התחייבתי שאני וחבריי נעשה ככל יכולתנו כממשלה לסייע למגזר החשוב הזה, שהוא קטר הצמיחה של המשק הישראלי בעשורים האחרונים. זאת הזדמנות מצוינת להודות לחבריי, יושב ראש ועדת הכספים, חבר הכנסת משה גפני, ויו"ר הקואליציה, חבר הכנסת אופיר כץ, ביחד, כמובן, הצעת חוק ממשלתית, שהכנסת תמכה בהעברתה המהירה וכניסתה לספר החוקים. אני מקווה שכך יתחיל גם תחילתו של מפנה חיובי בתעשיית ההייטק הישראלית שאנחנו כל כך גאים בה.